ויש לנו לדעת שצריך להבין ולהשכיל בכל מצווה ומצווה, לדעת סיבתה ועניינה. אתם יודעים שבתורה שלנו יש לנו לימוד תורה שתי מצוות, שתי סוגי מצוות שונים בתורה. אחד זה ידיעת התורה, אחד זה ידיעת התורה, והשני זה לא רק ידיעת התורה, אלא העניין של לחקור ולדעת סיבת הדברים. זאת אומרת, אף על פי שאני צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא, ואני צריך לדעת חוקה חקקתי גזרה גזרתי ואין לך רשות לערער אחריה, אבל יש מצווה לדעת את סיבת הדברים בכל מצווה ומצווה. כמו שראינו בספר החינוך, מי שלומד איתנו כל בוקר, כן? אז רואה שלכל מצווה יש סיבה, אמנם גדול, שהרמב״ם כתב שאף על פי שתראה שיש סיבות למצוות, בדברי חז"ל, אבל דע לך לסיבתם העיקרית שהתכוון לכוונת המכוון של הבורא, אף אחד לא יכול לדעת. שמעתם? שם אנחנו לא יכולים לגעת. אז אנחנו בשכננו, מה שהשם נתן לנו, מה שבאמת חז"ל הורונו, זה מה שיש לנו. אז יש לנו מצווה לדעת את המצוות, קודם כל לדעת את מניינם, תראו בליל שבועות לומדים את התרי"ג מצוות, ומשתדלים להבין. אז יש כאלה קוראים, מסכנים, קוראים לא מבינים את כולם, קוראים מבינים חלקם, ומרן הרב עובדיה כתב שיש בזה עניין באמת, שאם יש שם את הרב שיסביר לקהל את התרי"ג מצוות. בסדר, מצוין, דבר גדול, כן? כי כל אחת מהן יש לה עניין גדול ונכבד, כל מצווה, להודיע את סיבתו וגדולתו ורומתו וייחודו ואלוהותו במעשה בראשית, מעשה מרכבה, והניסים והנפלאות שנעשו לאבותינו, והמשכיל בהם תתעלה נפשו בעולם הרוחני ותדבק בעליונים משרתי העליון, ידבק עליהם לעבוד בורא עולם בקצה העליון שבעבודה. כמה שאדם יותר לומד, כמה שאדם יותר יודע, כמה שאדם יותר דורש בדברים גבוהים יותר אפילו, וזוכה באמת להגיע לדברים הגדולים כמו לקבלה ואפילו למעלה למעלה, זה ודאי בן יכבד אב. כמה שידע יותר, הוא יותר יכבד את הקדוש ברוך הוא, כי הוא באמת מבין את הדברים הרבה יותר לעומק. כתוב שרבי עקיבא, אנחנו קוראים שיר השירים בימי שישי, נכון? אנחנו, זו מעלה גדולה בעצמה לקרוא שיר השירים ביום שישי בשבת, המעלה הגדולה באמת לעשות את זה לפני קבלת שבת, לפני מנחה אפילו, זה המעלה הגדולה באמת. ואתם יודעים שרב חיים קניאבסקי עליו השלום אמר לאשכנזים בבני ברק, שהם באו ושאלו אותו מדוע יש הרבה מחלות בר מיניים בקרב האשכנזים, אצל הספרדים זה פחות, תשמעו מה הוא ענה להם, כי הספרדים קוראים כל שבת שיר השירים, זה התשובה שלו, ככה אמר רב חיים קניאבסקי. מאז מלא אשכנזים התחילו לקרוא שיר השירים, אשכנזים פתאום נהיו ספרדים, התחילו לקרוא שיר השירים בשבת. למה? ככה אמר רב חיים, אתם שומעים מה שזה? כתוב בפרקי, באותיות רבי עקיבא, שכשהיה רבי עקיבא קורא שיר השירים בערב שבת, היו עיניו זולגות דמעות. למה? שהיה מבין את עומקם של דברים עד להיכן הם מגיעים, והיה בוכה מהתרגשות של המילים, מה שכתוב בתוך שיר השירים, את האהבה שיש בין הבורא יתברך לבין כלל ישראל, ובוודאי כל הסודות הנוראים שיש בפנים. אין לנו לתאר בכלל מה זה גדולתם של ראשונים, ובוודאי שמדברים על תנאים וגדולת תנאים, רבי עקיבא שהיה מוסר התורה, אי אפשר לתאר ואי אפשר לשער. אז זה באמת רבותיי עוצמה שאי אפשר לתפוס. אז ודאי שכל אחד צריך לפחות לרצות, להתגעגע, לחשוף, להגיע לדברים כאלה. באמת אני רוצה להגיע, אני רוצה לדעת את התורה, ואני רוצה אפילו להגיע לחלק, לרובד הפנימי שבפנימי. כן, הוא, אף אחד לא צריך לרצות להישאר כל החיים שלו רדוד ולהישאר במקומו. ודאי שלא צריך גם לקפוץ מדרגות ולזנק ולנסות לחשוב ישר, יש כאלה עוד לא חוזרים בתשובה שבוע, הוא הולך לשמוע שיעור בסוד, אתה שומע אותו, מאיך היה השיעור? אומר לך, וואו, היה גבוה מאוד, גבוה, חזק. מה הבנת? לא, הנשמה הבינה. זה בן אדם שבאמת לא רציני, הוא לא יגיע בחיים שלו לשום מקום, הוא לא יוכל להגיע בחייו לשום דבר, הוא כל הזמן יישאר כזה אחד שתופס דברים שטחית וסתם מקפץ, מדלג על הערים ומקפץ על הגבעות. צריך לדעת, לאט לאט, צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל, לקנות את הדברים ובאמת להגיע, להיות בר אחי, להיות אחד כזה שבאמת ראוי
ומתאים לדבר הזה. אז בפרט שעכשיו אנחנו לפני מתן תורה, וכל אחד מאיתנו נמצא ככה, בוא נדמיין את זה שאנחנו בדרך למרגלות הר סיני, נחשוב על זה, אנחנו צועדים לכיוון הר סיני, ואנחנו ביום ה-47. רבותיי, אנחנו מכנסים לשלושת ימי הגבלה, ואנחנו הולכים ממש להתרגשות גדולה של קבלת תורה מחדש, בלי שם שום זכר של אונס, כלל ועיקר, כך נאמר בעזרת השם באי רצון, בפתיחת ההיכל בקבלת התורה, והרינו מקבלים עדינו את התורה מחדש, בלי שום זכר של אונס כלל ועיקר, אין כפייה, אין כלום, שמחה ובססון ובטוב לבב. וזה רבותיי דבר גדול ועצום שאדם באמת ירצה את התורה. אני רוצה תורה, אני רוצה את קרבת אלוקים, אני רוצה להגיע אל המטרה שאליה בורא עולם כיוון אותי, כיוון את העולם וכיוון אותי בתור הבן שלו, יהודי. ואני יודע, כמו שדיברנו בשבת, שאף אחד בעולם לא יוכל להשלים את מה שאני. נשא את ראש כל הדת בני ישראל, כל יהודי, כמו שאמרנו בשבת, כל יהודי רבותיי, זה דבר שבמניין, מנו אותך, דבר שבמניין אפילו באלף, אפילו במיליון לא בטל, כל אחד יש לו משמעות שלו, ומה שהוא יכול לעשות, אף אחד בעולם, גם לא רבנו אריה יכול לעשות, רק אתה, תדע לך, מה שרבנו אריה יכול לעשות, אף אחד אחר לא יכול לעשות במקומו, מה שעשה רב שמעון זה רב שמעון, כל אחד במקומו הוא, כל אחד במקומו הוא. אתמול הבן שלי רבי שמואל אמר לי, נדמה לי שאמר את זה בשם הרב מאיר אליהו שהוא הביא, בשם הספרים, שהם אומרים ש... וואו, זה מבהיל, שבאמת כל אדם רק שיגיע לשמיים יראו לו מה הוא היה צריך להיות. הוא היה צריך להיות עכשיו איזה רב גדול, ראש שיבה גדול, איזה דיין גדול, איזה... לא משנה, כל אחד במקומו הוא. אחד התיקון שלו בכלל היה לעסוק בחסד יותר, כמו שאמרנו, זה מן המשוררים, זה מן השוערים. אז הוא יגיע לשמיים, מה כתוב? כל אדם נכווה מחופתו של חברו בשמיים. קבל קביעה. למה? בהבנה רגילה אנחנו מבינים, נכווה מחופתו של חברו. תשמע, אני רואה לאן חבר שלי הגיע, לאן אני יכולתי להגיע יותר ממנו. מסביר משהו קצת יותר עמוק, יותר מפחיד. הוא אומר, הרי הגמרא אומרת, זה אני מוסיף על המילים שלו. הגמרא אומרת, זכה צדיק, נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. זאת אומרת, יכול להיות אדם יגיע לשמיים, אני אומר לו, יא חביבי, אתה רואה את זה? כן, זה היה צריך להיות שלך. זה ניתן לחברך במקומך, ואתה עוף לשם. אתם יודעים איזה קביעה הזאת? זה בדיוק כמו שאמרתי בשבת. אתה רואה את הדף הזה? מילית את הלוטו, כל השש תוצאות טובות, 50 מיליון, אבל אתה לא מקבל, לא שלחת. זה משהו הכי מטורף שיכול להיות, זה משהו שאי אפשר להשלים איתו. בוא נה, זה היה ביד שלי, זה היה אצלי, אני שנייה אחת הייתי עושה את זה. תדעו לכם רבותיי, כשאדם יגיע לשמיים, הכל יראה לו קל. בשמיים הכל יראה לבן אדם קל. למה אני אומר את מה שאני אומר? מאיפה אתה לוקח את זה? שמי שיגיע לשמיים יראה שהכל בעולם הזה היה קל. יש לי ראיה ברורה לזה. אני לא אומר דברים סתם. אם אני אומר משהו, אני חייב לקחת לו משענת. אתה לא יכול להמציא דברים בתורה. לא תהיה מגלה פנים בתורה שלא קרה לך. איפה זה? גמרא, מסכת סוכה. דף נונפף. מה הגמרא אומרת שמה? אומרת הגמרא, לעתיד לבוא מביא הקדוש ברוך הוא את צרה ושוחתו. צדיקים בוכים, רשעים בוכים. אני לא אכנס עכשיו לכל הפסוקים שהגמרא מביאה, ויעבל עליו כעבל על היחיד. אני לא אכנס לזה. הגמרא אומרת ששתיהם בוכים. צדיקים בוכים ורשעים בוכים. צדיקים בוכים. למה צדיקים בוכים? שנדמה להם כהר גבוה. רשעים בוכים שנדמה להם כחוט השערה. הצדיקים בוכים משמחה. איך כבשנו הר גבוה כזה? תראה איזה יצירים מלא. איך ניצחנו אותו? והרשעים אומרים, בואי נה, חוט השערה, איך לא כבשנו חוט שערה כזה? איך לא כבשנו חוט שערה כזה? אז כולם שואלים, ריבונו של העולם, זה יצר רמה, חוט שערה או שהוא הר גבוה? מה זה? זה פטה מורגנה, זה רואה הר, זה רואה חוט? מה זה? מה ההיגיון? אלא רבותיי, באמת ידעו לכם שזה תלוי באמת במציאות של האדם. אם זה לפני שהוא חטא או אחרי שהוא חטא. אם זה לפני שהוא חטא, לפני החטא, היצר הרע נראה הר גבוה. לפני החטא יצר הרע נראה הר גבוה. אחרי החטא הוא נראה חוץ הרע. וקחו לכם דוגמה הכי פשוטה בעולם. קחו לכם דוגמה הכי פשוטה בעולם.
אם אנחנו ניקח עכשיו רבותיי בן אדם, דוגמה שאני תמיד אוהב להביא אותה, בן אדם עכשיו בא על תשובה חדש, תשובה נגיד עשה תשובה חצי שנה, הוא כבר אסף את השטויות, עזב את הדברים ונזהר מלאכול במאכלות אסורות, אוכל רק מקומות כשרים למהדרין. אבל יום אחד הוא עבר בתל אביב והיה רעב, לא אכל כל היום, הגיע שעות אחרי הצהריים, ומה זה רעב? השם יצילנו, הוא מרגיש שעוד מעט מערכת העיכול מעכלת את הבשר שלו עצמו, ופתאום הוא מריח עלה השן באפו ויש מפיו תאכל גחלים וערו ממנו. מה הוא מריח? איזה שוארמה. איי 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 איי, אומר טוב בוא נראה, הוא מתקרב, סלטים חופשי, צ'יפס חופשי, הכל חופשי, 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 תבח שמו. הוא רואה את השוארמה מסתובבת, השומן נוזל עליה, ונוזלים מן לבנון, עוב וצפון ובואי תימן. איזה לפות ישר מהטבון, לא לפה הביאו לך מסטיק, מהטבון, חמה, תבח שמו לעד. מתקרב, אח שלי, מה השגחה פה? אקרא לך אחי, עליי, מה עליך? עליך מה, שואר מה, למוח שלך? מה עליי? אקרא לך מה, אנחנו נראים חפאי, אנחנו אנשים שומרים מסורת, אנחנו דתיים, נראה לך, אני אכשיל אותך? אח שלי, יש לך פה השגחה? תסתכל, תסתכל, תגיד מה אתה עושה, צחוק, תסתכל, תראה תמונה של בבא סאלי, אתה לא רואה? תראה תמונה רבי, הרב כדורי, תראה איזה תמונות יש לך פה. אחד אמר פעם למישהו, אמר לו תראה איזה תמונה, אמר לו תראה, אם התמונה שלך הייתה שם והוא היה מוכר פה, הייתי אוכל. אבל עכשיו שהתמונה שהוא, שהתמונה שלו פה ואתה מוכר, אני לא אוכל. אדם, אתה מוכר תמונות, בא לשים תמונה, מה הוא משגיע? מה זה שטויות האלה? מה אתה מבין אוטומטית? אח שלי, אסור לאכול פה, לך מפה. לך מפה! רבותיי, היו חנויות באור יהודה שנתנו לאנשים לאכול בשר של חמורים, סוסים, דברים הזויים. אומר סתם רק אור יהודה, זה היה ברמת גן, זה היה במלא מקומות. לצערנו, זה צרה צרועה, אז זה צריך שיהיה השגחה מתוקנת במקום, כדי שתדע שאתה באמת לא נכשל במאכלות אסורות, שמי שלא יודע מה כותב בעל התניא על מאכלות אסורות, הוא אומר למה קוראים להם אסורות? הוא אומר כל העבירה שהאדם עושה זה בחוץ, אבל היחידי בעולם שמאכלות אסורות זה הדבר היחידי, אסורות הן כבולות בחבלי הסתרה אחרה. אומר, ומי שנכנס ואוכל אותם, הן מוסרות אותו וקושרות אותו לסתרה אחרה. שאדם יבין שהמאכלות אסורות זה דבר נורא והיום. אחד הדברים הכי קשים שיש, כך כותב בעל התניא. טוב, אז הבן אדם הזה עכשיו, יש לו מלחמה בתוך הבטן. לאכול או לא לאכול? מה קרה לך, רב כדור, אם אתה לא רואה? בבא סאלי אומר, בבא סאלי פה, מה אתה? בן אדם נראה צדיק, מה? מה עושים? אוכלים או לא אוכלים? אז בואו ניקח שני בני אדם. אחד, כן, לא, כן, לא, כן, לא, כן, לא, לאכול, לא, לאכול, לאכול, לא, לאכול, לאכול, לא, לאכול, עושה את סופלי, אני בורח, רץ לתחנת האוטובוס, אלא לאוטובוס, וואו, ניצחתי. השני, לעומתו, כן, לא, כן, לא, תכין מנה. לפני שהיצר הטוב שגע אותי, תכין מנה. הכין לו מטען צינור, לפה, שם עמבה, שם זה, ופה, אכל. גם זה עלה לאוטובוס. תגידו לי רבותיי, מה קורה לשניהם עכשיו בתוך הבטן? לא, אני לא מדבר בבטן הרגילה, בקלקול קיבה, במצפון שלהם. זה שלא אכל. מה אומר לעצמו? ונה, זה היה וחד ניסיון, אחי. זה היה קשה, זה היה וחד, אה? לא יודע איך התגברתי על זה. אתה יודע איזה ריח? אתה יודע איזה שואר בה? אתה יודע איזה חמוצים היינו שם? יזל לי ריח באוזניים. והשני, שכן אכל. זה מפגר אני. אכלת אני, מה? מה איזה? אכלת מה? שמתם לב להבדל? רגע, אז מה אמיתי? האמת? זה חוץ הרע. רק לפני זה הדמיון עושה לך את זה. וואו! אין שם כלום. אותה היא האמת? שכל אחד כשיגיע לשמיים, זה לא אני אומר, מדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל חייכם, שכל התורה כולה דבר קל הוא. אה? דבר קל הוא. שמעתם? נורא למעיל. זאת אומרת שכל התורה כולה קל הוא, רק השאלה איך אתה לוקח את הדברים. אם אדם ייקח את הדברים בצורה מפחידה וכבדה, ואמא לב ואבא לב ומה יהיה, זה מסכן.
אבל אם אדם רבותי ייקח את הדברים בצורה של שמחה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בזמחה ובטוב לבב ומרוב כל. שעובדים בשמחה הכל קל. שעובדים חס ושלום וינהגהו בכבדות, שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא שהכל כבד, שהכל מפריע לו, שהכל אצלו זה אימא ליו, אם עוד פעם עכשיו, ועכשיו זה, אתה לא יכול להגיע לשום מקום ככה. אתה צריך לדעת שאתה צריך להיות שמח בזה שאתה עובד את השם יתברך. אתה מחובר למקור הברכות. אתה מחובר לדבר הגדול ביותר שיכול להיות עלי אדמות. אנשים מחוברים לשטויות, מתלהבים ממה? מחתימה של שחקן כדורגל, הוא הולך ומנשק את החתימה של מי? של איזה אחד שיודע לבעוט משלחי הרגל, השור והחמור. על מה אתה מתלהב ומה אתה מעריץ? איזה שחקן, איזה זמר, איזה... מה כל השטויות הללו? אנשים... יש להם התלהבות. תדעו לכם, התלהבות יש לכל אחד. התלהבות יש לכל אחד. השאלה איפה הוא שם אותה. אמונה יש לכל אחד, השאלה איפה הוא שם אותה. אחד מאמין בנעל שיקשור מאחורה באוטו. השני מאמין בחבילה שום. שלישי מאמין בעשר קילו מלח. הרביעי שן של שועל, החמישי שם שן הב של פיל. כל אחד מאמין. הוא מאמין בחתול שחור, הוא מסוגל לעשות עיקוף של עוד חצי שעה, כי ראה חתול שחור בדרך, ודרך אגב זה איסור דוראית, מי שעושה דבר כזה עובר על איסור דוראית, שלא תנחשו. זה בדיוק כמו שאכלת חזיר, אחד על אחד. ראית חתול שחור, עצרת את הרכב, חזרת אחורה, עברת עליו מדאוראית, בדיוק כמו שאכלת חזיר, אחד לאחד, אותו דבר. לא להתבלבל, זה איסור דוראית. נפלה פתאום מפי, אכל לחם, נפל לו הלחם. וואי וואי, הלך לי היום. מי שמאמין בשטויות הללו, עובר על איסור דוראית, זה רשי, זה חזל, לא תנחשו. אז מה אתה, מה? אנחנו לא נמצאים שם. מתי אנחנו נמצאים במקום הרבה יותר גבוה והרבה יותר רציני והרבה יותר מבוסס. מה זה הרבה יותר? המקום המבוסס ביותר עלי אדמות. המקום היציב ביותר עלי אדמות. המקום הישר ביותר עלי אדמות. אתה נמצא בתוך תורה, בתוך כור היתוך, הלא כל דברי כי אש נאום השם ותורה ניתנה באש. למה? להראות לך שתורה תפרר לך את כל השיגים ואת כל השטויות מהמוח ומהגוף שלך. מהמוח את כל הדמיונות שיש לנו, את כל השטויות, ומהגוף את כל התאוות הרעות שיש לאדם. לא, תראו, בעולם, מערכת כזו שיכולה לבטל מהאדם תאוות כמו התורה שלנו. לא היה ולא נברא ואת נסו לחפש, כי אין. תראו, גויים, שטופי זימה, שטופי תאוות, כל המוח שלהם זה יום ולילה, זה מה שיש. ומסכנים גם אותם יהודים שחיים בשיטה שלהם, על אותו דבר. תראו, בני תורה מנדדים שינה מעיניהם. מסתמקים במועט, העולם הזה לא מדבר אליהם יותר מדי, חיים חיים שנראים לך מבחוץ חיי צער, אבל אין לך מושג, כמו השיר שחיברו היום בימינו, שיר שחיברו, זה מכתב שכתב הרב שח, אבל עשו מזה שיר, כמו הייתי במקהלה שהבן שלי היה שם, הלכתי שם, אז הילדים שרים, אתם צריכים לראות תינוקות של בית רבן שרים את זה, רגש, בכיתי ממש, אז הוא אומר הרב שח בתוך השיר, הוא אומר, אני רוצה להעיד לך שבחיים שלי לא עבר על היום אחד טוב. כל החיים שלו היו צרות. אבל לא היה יותר מאושר ממני עלי אדמות כי יש לי את התורה. שמעתם? חיצוני תראה, אין טוב. אבל הוא בתוך הטוב, טוב לי תורת פיך. אז זה משכיח את כל הדברים ואתה נמצא בעולם אחר לגמרי. שאנשים שיש להם בעיה הוא צריך לברוח. מהבעיה הוא נוסע לחול, הוא נוסע להוואי. הוא הולך לתפוס גלים, שרק שהגלים לא יתפסו אותו. הוא הולך, אני יודע מה, לכל מיני חורים, לניקרגואה, לזימבבואה, כל מה שנגמר עם בועה, הוא הולך לשם, מלא בועות יש לו בחיים שלו. המקום היחידי בעולם, רבותי, שיכול לשבת פה, ולברוח מהמציאות, זה כתוב אחד שתופט ספר, והוא לא פה. וזה שברח, שיקר את עצמו, הוא לא ברח. היה לתלמיד אחד. אחד התלמידים, בהתחלה שהתחלתי להתחסק עם בעלי תשובה, אז תפסתי איזה קאט של חברים ביהוד, קאט של איזה 12 חבר'ה, אמרתי, אם אני ננעל עליהם, זהו, יהוד שלי. וננעלתי עליהם. סגר עליהם המדבר. הם היו כולם ביחד באודו, נסו לאודו ביחד, כולם נראים, השם יעזור. אחד מהם היו קוראים לו עופר, היה בלונדיני עם עיניים כחולות, היה לו קוקו, כמעט עד הברכיים. עשו אז היה, או עם רשתות, כל אחד היה נראה, זה נראה כמו עציץ נקוף, זה נראה כל אחד, משהו אחר. אחד נראה כמו ראש דשא, אחד כמו סברס, כל מיני. בקיצור רבותיי, הם הלכו לחול להודו, הם עשו 12 חברים, חזרו 11.
נהג טרקטור נכנס בהם, והם היו על אופנוע, עופר היה הנהג, זה שעופר היה הכי מטורף בעולם, עופר היה הנהג, הוא נכנס בטרקטור, וזה מה שאחריו נהרג, והוא לא קרה כלום. משהו לא מובן. הם חזרו עם הארון שלו, הם תכננו להיות שם שנה וחצי, הם חזרו אחרי חודש עם הארון שלו, ואז הם נשארו פה. בשבעה של אותו חבר הגעתי לשם, זה היה האוהל, הוא היה תימני, תארים לעצמכם מה זה אוהל של תימנים, שאחד כזה ברמינה נהרג, היו שם איזה 400 איש. אמרו לי, הרב זה, הייתי אז ילד, אני מדבר לכם לפני 30 שנה, 28 שנה. אמרו לי, הרב זה, אם אתה בא לשם, זה להיכנס ללא הארי. אמרתי, המני נכנס. אמרו לי, דבר, נראה אם אתה צריך לדבר 5 דקות. אמרתי להם, אוקיי, אני הולך עם השם, אני לא מדבר לבד. התחלתי לדבר ואני מסתכל לצדדים. ואני קולט את כל החבר'ה המעושנים האלה. טוב. אמרתי, בוא נראה אם אני אצליח לצוד גם אותם. התחלתי לדבר, ובכוונה אני נתתי גם כמה דקירות, ופתאום אני רואה את העיניים המזוגגות האלה עם הצבע האדום. שעה וחצי דיברתי. אנשים לא האמינו שהצלחתי. יצאתי החוצה, כל החבר'ה היו הולכים אחריי. אמרתי, זהו. אני מפרק אותך בחוץ. פירקתי אותם, אתם יודעים מה, יש לי שיטה, פרק ומחבר חזרה, פרק חבר חזרה, כמו לגו, מפרק אותם ואז נותן להם עידודים וזה, קצת החוצה, הם אומרים לי, שמע, היינו בהודו, איבדנו חבר, ושמענו אותך, וזו פעם ראשונה ששמענו דברים כאלה, בואי נה, את האמת, וואלה, פירקת לנו את הצורה. אמרתי, או. אמרתי, חבר'ה, מדיבורים עכשיו לא יצא כלום. אני לא מאמין בשיחה הזאת לכלום, כי מחר תחזרו ליום שגרתי או מחרתיים שתיגמר השבעה. אתם תהיו פה כל יום, מן הסתם, כי זה חבר שלכם. אבל אם אתם גברים, את האמת לא מאמין בזה, אבל הלוואי, אני תולה בזה תקווה. בואו נקבע שיעור, תבואו לשיעור שלי ביום שלישי, אני רוצה לראות אתכם. וואלה, אנחנו באים. בסדר, אני מחכה. אני אגיד לכם את האמת, עד יום שלישי, הבטן שלי זזה, יבואו, לא יבואו, יבואו, מאוד רציתי שיגיעו. וואלה, הגיעו 3 חבר'ה. התחלתי לדבר איתם, ואתה, את כל הקבוצה הזאת תפסתי, כולם היום מברכים. כולם היום מברכים. כולם. אחד אחרי השני, כולם היום מברכים. מה אני רוצה לומר לכם? אז אותו עופר, ראש החבורה, אותו עופר, אברך היום, גם בעד, אז אותו עופר אומר לי שהוא נפגש עם אבא שלו בתל אביב, אבא שלו היה גם חילוני, משפחה אשכנזים, ואבא שלו חזר בתשובה והוא במשפחה של חסידים, אז הוא הולך לאבא שלו עם קוקו ואבא שלו עם שטריימל, ואבא שלו צייר בתל אביב, אחד הציירים הגדולים, צייר, ראיתי ציורים שלו, התעלפתי, והציירים ממש הרצינים, יש לו חנות, קונים ממנו ציורים. אז הוא הלך, אומר לי, כשהלכתי להיפרד מאבא שלי, לפני שנסעתי להודו, יודע מה אבא שלי אמר לי? אמרתי לו, הוא אמר לך, עופר, אתה בורח להודו? תדע לך שלאן שלא תלך, אתה תיקח את עצמך איתך. כמה המשפחת הזה חכם. אי אפשר לברוח, מה אתה בורח? הרי לקחת את הראש ביחד איתך. כל הבלבולים מנוצים איתך ביחד. יש מקום אחד, רבותיי. אתה שם בו את הראש, וכל השטויות נשארים בחוץ, ואתה מרוכז פה. אמר אביי. אמר רבה, אמר רב נחמן, אמר שמואל, פרינה, אתה בתוך עולם אחר לגמרי, אתה בתוך סוגיות והוויות דאביי ורבה, אתה מוציא את המיץ שלך כדי לדעת את ההלכה ואת הדין, ולהבין לאשורה מדברי חז"ל, שלפעמים כשאתה מתחיל את הסוגיה, זה נראה לך משהו שהרבה יותר חמור מסינית. אין שום סיכוי להבין את זה. מדבר סין, תורה זה סינית. יבואו ליד מדבר סין, זה מדבר סיני, סינית. אתה בא, אתה מתחיל ללמוד תורה, סינית. אין לך שום היגיון בשכל להתחיל לחבר את הראש שלך לשמה, וגם אם למדת הרבה דברים לפני כן, ואתה אפילו אינטלקטואל, ואני לא יודע מה למדת, אין שום קשר לחומת התורה. אתה מגיע, אתה יכול לראות שאתה אהבל מדעות המדעונה, אתה לא מבין כלום. מה שאנשים אחרים כן מבינים, בפחה פתאום זה סתור. אין שום קשר. צריך סייעתא דשמיא. אותי כדי להגיע לתורה. כדי להגיע, אני שומע אנשים, אני רוצה שהבן שלי יהיה תלמיד חכם, שיהיה ירא שמיים.
כן, לנשמה, אני מבין, זה מאוד כיף לחשוב שהבן שלך יהיה איזה, אני יודע מה, איזה גדול דור, או איזה רב עובדיה, או אני לא יודע מה. אבל ממי הוא ייקח דוגמה? מאבא, שמה עושה? שלומד תורה? שמקיים מצוות? ששומר שבת כהלכתה? מאבא שרואה כדורגל, שמתלהב משחקנים שיש להם שערות ברגליים? ממה? ספר לי, ידידי, אני רוצה לדעת, האם ילד מעתיק את אבא שלו או לא? אני מכיר מישהו שלפני 10-12 שנה הזהרתי אותו. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני רואה את הבן שלך מסתובבים עם קלפים של שחקני כדורגל. מה זה? אומר לי, הוא אוהב את זה. אמרתי לו, הוא אוהב את זה? ואם הוא יאהב סמים? מה? מה, אתה לא רואה שזה דבר רע? איזה, תאמין לי, זה הדור. זה בשבושים, בשבושים האלה, מה זה זה הדור? אז זה הדור שישנו סמים, וזה הדור הם פורצים. אתה מקבל את זה? למה אנחנו מקלים ראש? למה? היום, לפני שבועיים הוא התקשר אליי, הבן שלו כבר בן איזה 22, אמר לי, הרב, הוא הורס לנו את החיים, הוא לא רוצה לשמור שבת, הוא רוצה לבעוט בכל, הוא שונא. זה מכדורגל. יש לי תלמיד שהיה אברך פצצה, בעל תשובה פצצה, אני אומר לכם, עשה שינוי מביל, תותח, אבל היה חולה כדורגל. אמרתי לו, תקשיב לי טוב, אם אתה, אני לא מאיים עליך, אני מזהיר אותך, אם אתה לא תזנח את הדבר הנורא הזה שקוראים לו כדורגל, שזה נראה משהו תמים, כדורגל, תקשיב לי טוב, אני אומר לך, זה יוביל אותך לשאול תחתית. לא הרב, יום אחד הוא בא אליי, אומר לי, רב, אני מת ללכת לכדורגל, אבל אני אברך, אז אני אלבש טריקו, ואני אשים כובע הפוך. אמרתי לו, כן, תהפוך גם את הראש שלך. אמרתי לו, תדע לך, זה יום אותך שואל תחתית, היום הוא לא עושה כלום. אני לא יודע אפילו משור השבת. הוא ברמה של אפס, והוא אומר לי במופיב, הרב, זה בגלל שלא שמעתי בקולך. תדעו לכם, רבותיי, זה נראה לאנשים, יש דברים ש... מה בכך? אין מה בכך. תדעו לכם, זה חורבן. כדורגל זה אחד הדברים שאני רואה אותם בתור הדברים הכי טמאים והכי שפלים שיש עלי אדמות. נראה דבר תמים, מה? כולם מה, הם שחקים, מה יש בזה? מה, משחקים? זה לא טוב. שמשחקים בשביל לשחק, זה בסדר. שמשחקים בשביל אלילות, זה כבר, רבותיי, ממש לא בסדר. זה דברים שאני... אי אפשר לתאר אותם כמה הם נוראים וכמה הם מחריבים. בן אדם בשבת חושב, וואו, עכשיו משחק. הראש שלך שמה, אח שלי, אתה לא בתורה. אח שלי, אתה לא בתורה. לפעמים הייתי עובר, אתה רואה בקיוסקים, אנשים דתיים, אנשים חרדים יושבים, רואים כדורגל בקיוסק. תגיד לי, מה אתה עושה? זה חילול השם. איך מסתכלים עליך? חוץ מהחילול השם, מה לך ולשטויות האלה? מה לך פה אליהו? מה לכהן בבית הקברות? מה זה הדבר הזה? מה יש בזה? אני אוהב כדורגל. מה אתה אוהב? מה אתה אוהב? אז תאהב גם נשים ותאהב לא יודע מה. מה זה התירוצים הללו? הדברים הללו, רבותיי, נתת ליצר רע פתח, נגמר הסרט שלך. אני צריך לדעת, תורה אין את המשחקים, והגבלתם את ההר סביב למור. כל העולה בהר ונוגע, כל הנוגע בהר בקצהו, כל העולה בהר ונוגע בקצהו מות יומת. יש הגבלה. תורה זה מגבלות. את אומרת, פה לא, אז פה לא. יש לי תירוצים, אבל, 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 אבל. כל הנוגע בהר מות יומת. סקול יסקל, הוא ירו ירים, בימיים יש לו יחיר. אין משחקים. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שחבל. חבל שאנשים מקלים ראש בדברים, ואחר כך בוכים, אבל זה כבר נוחה. זה כבר עבר זמנו. וכבר קשה מאוד לבכות על אותו חלב שנשפך בעתים של זלזולים שלנו. אם אנחנו רוצים להצליח בתורה, צריך לדעת שאין ויתורים. אם אתה באמת מייחל לבן גדול בתורה וירא שמיים, תן לו דוגמה אישית. תן לו דוגמה אישית. הוא רואה שאבא אחרי יום מפרך, אבא מרוסק, הוא רואה את אבא צועד לבית המדרש להתפלל ערבית ולשיעור תורה, אבא חוזר אחרי שעתיים. אבא הולך עם ספר. מה הילד אומר בליבו? תראה איזה אבא. תראה מה זה תורה, כמה היא חשובה. אבא עוזב הכל, אפילו שהוא איפה הוא לא הולך לישון והוא הולך ללמוד. אפילו שהרבה אבות בשיעור הם
הם משמשים בתור מוזיקת רקע. יש כאלה רבנים, אני אומר לך, מיום שלישי לפעמים יש כאלה שאני... מסכנים, יש כאלה באמצע שהוא מפריע להם סופר. שבוע, שבוע, מישהו הולך ונער אותו, שבוע. הוא צועד איתו ביחד, הוא ממשיך, אתה יודע, הוא גדול. מסכן שהוא... מסכן, הוא נבל, לא היה נעים לו. אז הוא גם לא היה נעים לו שהוא פגע בו כזה, אז הוא... הביא לו קוס קולה, אז הוא עושה לו... אז הוא עושה לו כך, הוא לא הסכים לגעת בשום אופן. זה לא נעים, אבל עוד פעם אני אומר, זה צדיק. בתכלס הוא צדיק, כי הוא בא לשיעור תורה. אפילו שהוא נרדם, הוא לא אומר לעצמו, שמה אני אהב, שמה אני אלך, אני ארדם. הוא הולך, אשריך. בואי נא, אתה תבוא לשמיים, יעריכו אותך ויתנו לך על זה שכר אין קץ. כי אתה הלכת ממסירות נפש, כי אתה לא ויתרת. כי הבן שלך ראה אותך שאתה הולך ללמוד תורה. אשתך מסתכלת לך שאתה הולך ללמוד תורה, אישה מעריכה אותך אחרת. בשמיים ודאי מסתכלים עליך אחרת. אדם לא יודע כמה התורה מצילה אותו. אנשים לא מבינים, רבותיי, מה זה להיות נעול על שיעור ולא לוותר. לא לוותר, גם אם... אתם יודעים, שבוע שעבר, אני לא יודע, אולי הם פה, שבוע שעבר באו לפה שניים, הם הגיעו בסוף השיעור. שרם ואשר חלקם, לא ויתרו, אולי ירוויחו משהו. מה אתה בא בשעה כזאת? לא, הוא לא מבטר, אולי אני אשמע איזה מילה. ערך שלך גדול אצל השם יתברך, אפילו מילה אחת שמעת. אפילו את הקדיש, את האמן האחרון של הקדיש. הוא לא ויתר, הוא הגיע לבית השם, הוא צעד לכבוד הקדוש ברוך הוא, יש לו שכר פסיעות, שכר לימוד. זה מעלה גדולה, חשב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו בכתוב כאילו עשה. אז עוד פעם רבותיי, אני הולך למעמד הר סיני, אני הולך לקבל עליי ולומר נעשה ונשמע. אני מוכן לעשות הכל, אפילו אם אני לא שומע ואני לא מבין ואני לא יודע. נאמן עליי, ארבונו של עולם, אני איתך. לא כדורגל, אפילו שהלב שלי אומר לי כן, לא! לפעמים אדם חושב את עצמו חכמולוג. כמו שמעתי שהרב בידרמן שמשמור אותו סיפר סיפור, הוא אומר, זה קצת נוגע אלינו, קצת מתאים למה שדיברנו, הוא אומר שהיה איזה אחד, הלך לרבי שלו, הלך לרבי שלו, האדמו"ר, ובא, דיבר עם הרבי על דברים, על אב ועל דה, ומה שקרה זה, הוצע לו לקנות איזה אחוזה מאיזה פריץ אחד זקן בן 80 שהוא היה מוכן למכור את האחוזה שלו ביחס למה שהיא שווה ממש בגרושים. למה הוא היה כבר בן 80, רצה כסף ללכת לחגוג ולהשתגע, כבר עוד מעט הוא מת, לא מעניין אותו, לא מעניין אותו להשאיר ירושות יותר מדי. אז הוא כבר תכנן הזה, אומר בוא נה, אני הולך להיות עשיר, אין דברים כאלה, גם עכשיו הוא היה עשיר, אבל פה זה באמת ממש להיות מיליארדר. אז הוא אמר, אני לא אדבר עם הרבה על זה, אני לא אשאל אותו, למה בטוח זה הצלחה. אז הוא דיבר עם הרבה על האב ועל דה ופה ושם. בסופו של דבר הוא לא, לא, הוא לא, הוא לא שלט בעצמו והוא פלט בסוף, אומר, כבוד הרב, אני הולך, אבל בעזרת השם הרב אני חוזר לפה בתור עשיר גדול. עשיר? איך אתה חוזר עשיר? מה אתה עושה? כבוד הרב, הציעו לי את האחוזה של פריץ פלולי. זה... הרב, זה... מה שאני קונה את זה, זה אפילו לא עשירית מהשווי. רק בקנייה אני נהיה מיליונר, שלא לדבר אחר כך על מכירת העצים, וואו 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 וואו, הרב! הרב מסתכל עליו, אם תשמע לי, אל תעשה את העסקה הזאת בשום פנים ואופן. אה? זה מתבלבל, מה, בואי נעשה, זה נראה הכי מבטיח בעולם, זה אין גלות אומרים בעברית, בואי נעשה, אני בטוח מצליח! אמר לו הרב, תשמע. הוא יוצא החוצה, אומר לעצמו, רגע, רגע, רגע. אני לא שאלתי את הרבה. אם הייתי שואל אותו, לא הייתי עושה הפוך ממנו, מה שהוא אמר. אני רק סיפרתי לו, הוא אמר לי, לא, אני לא חייב לשמוע בקולו. אני לא יודע מה הוא אמר, לא נראה לי שהוא מבין מהעסקים. אני אעשה את העסקה. עכשיו, את העסקה הזאת לעשות, זה לא היה מספיק מה שיש לו. היה צריך למכור את הבית, את האחוזות, את כל מה שיש לו, ולקחת עוד הלוואות, ואז ללכת לקנות. כי זה היה משהו באמת גרנדיוזי. עשה, מחר הכל. הלך קנה את האחוזה, וואו, מאושר עלי אדמות. הביא פועלים, אל תתחיל לחות עצים. קורטים את העץ הראשון, כולו מטולע. העץ השני, כולו מטולע. כל היער מטולע. הפסיד את כל כספו
נעשה ערום וחסר כל, ולא די, אלא שנעשה גם בעל חוב גדול. וואה, הלב שלא נקף אותו, איזה משוגע אני. איזה טיפש, איך לא שמעתי בכל, חשבתי שאני חכם, כמה אני טיפש. למה לא שמעתי בכל הרב? איזה רוח הקודש יש לרב. איי, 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 איי. אבל רצה לנסוע לרב, אבל לא נעינו, הוא יספר לרב שהוא לא שמע בקולו. שנתיים הוא לא הלך לרב. אחרי שנתיים שכבר היה למטה, זרוק על הרצפה, בלי, בעירום ובחוסר קול. אבל יאללה, ניסע, מה כבר עבר שנתיים, בוא נספר לרב, מה יכול להיות? הגיע לרב, אז אומר לו רב, איזה רוח הקודש יש לרב. אמר לו, מה קרה? אז הוא מספר לו. אז אומר לו, תדע לך, זה לא הנבואה, ואין רוח הקודש ולא כלום. אני אגיד לך למה, אמרתי לך לעשות את העסקה. כי אתה אמרת, אני הולך להצליח, אני, לא שמעתי מילה, בורא עולם. בורא עולם יעזור לי, יהיה לי סייעתא דשמיא, הרי יברך אותי. ראיתי שאתה עושה כוחי ועוצם ידי, ידעתי שאתה הולך להפסיד את הכל. רבותיי, צריכים לדעת, אנחנו לבד לא יכולים לעשות כלום. שום דבר אנחנו יכולים לעשות לבד. שום כלום. לא לימוד תורה, ולא גידול בנים, ולא שלום בית, כלום אנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים לעשות את שלנו זה ללמוד תורה, להתפלל, לייחל, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, ולהצליח. אבל אם אדם יתלה את זה בעצמו, כן? אתם יודעים שבן אדם מצליח? וואלה, החוק שיחק אותה. שהוא לא מצליח, תראה מה השם עשה לי. ההצלחות זהו. כישלונות? כנראה זה ממנו. אמרתי לכם, שנולד למישהו בן, עלה נולד לאחוק בן. שנולד לו בת, אשתי הביאה בת. בת זה היא. אם זה בנים, זה אני. איך אמר? עובר. אני מלאה הלכתי. כך אומרת נעמי, נכון? אנחנו יכולים לקרוא את פרשת, אנחנו יכולים לקרוא את מגילת רות. אני מלאה הלכתי, אני! וריקם משיבה אני השם. אה? המלאה זה אני, אבל הריקם זה השם עשה. מה? הדברים הטובים זה אנחנו. כישלונו זה... מה עשית לי ככה? הלו. זה לא עובד ככה. תדע לך שכל מה שהצלחת זה מת השם. וחס בשלום גם להפך, זה לא מהשם, זה רק ממך. כי מהשם לא תצא הרעות. הקלקול של המעשים של האדם, שלא בטח בבורא ובטח, ברור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרעו, ברוך הגבר, תדע לך, הכל הדברים הרעים, אנחנו חס בשלום מביאים על עצמנו. כשאנחנו הלכנו לקבל תורה בקולות וברקים ובקול שופר חזק מאוד, רולם רצה לזעזע את העולם כולו וזעזע. רצה לזעזע את הלב שלנו ונתן לנו להזדעזע עד כדי כך. זעזוע הכי גדול שיכול להיות על אדמות. מה הוא? האדם אומר לך, תשמע, רגשתי את שהולך למות. הם לא הרגישו שיכול למות, הם מתו. נפשי יצאה ודברו. אין משהו יותר גדול מזה. תתארו לעצמכם שאפילו בזה, הגמרא אומרת שמשה רבנו חס ושלום פספס את השעה. אמר לו, ריבונו של עולם, עם ישראל אמרו לי, תשמע, השם אמר אנוכי והשם אלוקיך, שרוצה לך מצרים ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פני, יצא נפשנו יצא. דבר אתה עמנו ונשמע, אבל ידבר עמנו אלוהים פן נמות. זה נמות עוד פעם. מי אמר שעוד פעם נקום? כל יום בורים. תעשה טובה, דבר עם השם. הלך אמר לו השם, ריבונו של עולם, אמר הקדוש ברוך הוא, מי ייתן והיה לבבם זה להיראה אותי כל הימים. שמעתם? הלוואי שהפחד שאחז אותם עכשיו שישאר להם כל החיים. בעל שם טוב הקדוש כותב. השמיים נקראו שמיים, ואנחנו אומרים יראת שמיים. השמיים, המים, אש ומים. אש ומים הולכים ביחד? לא. אבל בשמיים יש אש ומים ביחד. יכולים לראות את זה גם בעננים. מה? עננים? יש עננים, יש ענן עם פלוס, יש ענן עם מינוס, שעוד הפלוס מינוס, מה זה שם, יש חברת חשמל? יש עננים עם פלוס מינוס, מתנגשים, נהיה פיצוץ, נהיה ברק, אמרתי לכם, מחקרים, אם היה אפשר לכלוא ברק אחד, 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 לא הרבה, בחורף אחד יש מיליונים של ברקים, ברק אחד, היה אפשר לכלוא, היה אפשר מברק אחד לתת חשמל לארצות הברית 20 שנה. שתבין על מה אני מדבר, מה זה העוצמה של ה... של ה... איך זה נקרא? אנרגיה שיש בתוך ברק אחד. רבותיי,
תבינו, בתוך העננים יש אש ומים. אש ומים ביחד. עושה שלום במרומיו. איפה הוא עשה שלום? בין האש למים. אש ומים הולכים ביחד בחברותה. אין שטן ואין פגע רע, הם חברים, הם לא מחבלו האש מעדה את המים ולא המים מחבים את האש. סדר מופתי. אומר הבעל שם טוב, קוראים לזה יראת שמיים. מה אתה קורא לזה יראת שמיים? תגיד יראת השם. אומר יראת שמיים, כי בבריאת העולם בעולם נתן צעקה על השמיים. נתן להם צעקה, די! איך שצעק די, אומר מהפחד הזה, עד היום השמיים רועדים. הם נשארו חברותה. תראה לך כמה יראת שמיים צריך להיות לאדם. שהשם אמר, אז נפשי יצא בדברו, אמר לו, השם לוקח, צריך להישאר לנו עד היום. ככה, לפחד, לא לעבור את פי השם. איי, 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 אומר, כשבחו למשה רבנו, מי ייתן והיה לבבם זה, להיראה אותי כל היום, נשאר להם הפחד הזה. אומרים חזל? משה רבנו איבד את הרגע הזה, איבד את המומנט. מה? מה זה מי ייתן? אתם יודעים, בן אדם יכול להגיד, מי ייתן? איי, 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 מי ייתן והיה שהייתי יכול, וואלה, לקנות את הבית הזה. ברור עולם יכול להגיד מי ייתן? מה זה מי ייתן? אתה תיתן. אומרת הגמרא, היה לו למשה להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה תיתן! אם היה אומר לו את זה, היה נהיה. אבל משה לא אמר. לנצל את המומנט, באותו רגע, הלך. הלכה שעת הכושר. היית אומר לו, אתה תיתן! מה זה מי ייתן? אתה! אני יכול לתת. תיתן! יראת שמיים. כדי לקנות תורה, רבותיי, צריכים להיות ראויים ומוכשרים. ואני אומר לכם, רבותיי, אין אחד מאיתנו שלא רוצה לקנות תורה, ומישהו, אפילו מישהו אומר שזה לא מעניין אותו, זה בגלל שהוא לא יודע כלום, בשביל זה לא מעניין אותו. זה כמו שאחד יכול להגיד לך, לא מעניין אותי יהלומים. לא מעניין אותך כי אתה לא יודע שאתה שווי שלהם. אבל אם אני יודע את מה זה מחצב יהלומים, והיית יודע שיש לך לבית, ליד הבית מחצב יהלומים, ובטרחה מסוימת היית משיג אותם, האמן לי, ידידי, לא היית הולך לחתום בלשכה, זה בטוח. זה בטוח. לא היית עובד לא בוולט ולא בשמולט. לא היית הולך לעובד עבוד בניין וגם לא להיות קבלן. היית חוצב מהאדמה אבנים. זה 2 מיליון דולר. זה 4 מיליון דולר. ואינה הדולרים יעופו לפניך, יפול מצדך אלה ורובבה ממיניך. מיליונר! מה? מחצב יהלומים. מתי אתה יכול להגיד שזה לא מעניין אותך? שאתה לא מבין את הערך של זה. כשתבין את הערך, או, לאיזה גובה אתה יכול לנסוק. כשאדם מבין את הערך של שיר השירים, או, איך הוא ינשמח. כשאדם מבין מה זה שהוא קורא בליל שבועות את התיקון, וואו, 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 מי חתום על זה שם? ראיתי, בעלון, הרב מוצפי אומר, חתום? רבי שמעון בר יוחאי. מי חתום על זה, על התיקון של ליל שבועות, שמקבל 70 עטרות מעטרים אותו מן השמיים? שיושב בלילה הזה והוגה ועוסק בתורה, לא מפצפט עם חברים שלו. לא באת לבית כנסת שבת כל הלילה בשביל להגיד, וואלה, זעקתי אותה, עשיתי לילה לבן. תגידי מה, אתה בתל אביב? מה זה לילה לבן? לא! באתי ולמדתי! ישבתי! אני תמיד הייתי אומר להם בשיעורים, כשאתה מגיע לבית הכנסת, ללמוד, יש כאלה מחפשים, איפה מומו? הנה, אני חשבת לידו. אל תשב ליד מומו. למה שם יהיה דיבורים. לך שב ליד איזה זקן בן 700, שבדוח אין לך סיכוי לדבר, שם תשב ותלמד. אני מחפש בו לדבר. לא מדברים בשבועות. שבועות לומדים. לילה שקיבלנו תורה, יושבים ולומדים. ורבותיי, בלילה הזה, איזה תיקונים נעשים, משתבח שמומה הזוהר, כותב איזה דברים. מי חותם על זה? רבי שמעון בר יוחאי. מובטח לו שלא ינזק אותה שנה, מובטח לו ומובטח לו ומובטח לו ומובטח. שב תלמד, אח שלי, עזוב את כל השטויות, שב, תקרא, תסיים את התיקון כמו שצריך, הצלחת לסיים את התיקון, תמשיך עם ההידרה, שבור את השיניים, אבל נשבר לי השיניים, שישבר, שישבר לך השיניים. אתה יודע איזה תיקון זה לפה שלך? כמה שטויות דיברנו, כמה ניבול פה, כמה לשון הרע, כמה רכילות, תקן את הפה שלך. אדם יודע כמה רכילות עשה, כמה לשון הרע, כמה באנשים פגע עם החץ אל הלשון שלו. מישהו בא פעם לרב, איזה רב ינקל אחד, ינקל, הוא בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אתה חייב לתת לי תיקון. מה לא תיקון? נלך למוסך, מה תיקון עכשיו? לא, תיקון, תיקון, מה יש לך? בוא, דיברתי הרבה לשון הרע, הרב, לא יכול לתת לי תיקון. אמר לו, כן, בוא ינקל. תשמע, לך הביתה, קח את הקרית שיש לך בבית, עלה לגג, תפוק אותה על הגג חזק, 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 עד שהיא תיפרם. ויצאו הנוצות, ברגע שיעופו כל הנוצות, תחזור אליי. מה יש את הבח שמולד? מה זה התיקון? זה התיקון, יש את הבח שמולד, איזה תיקון קל. ואללה, אחלה רב.
אני אוהב כאלה רבנים, תראה רבנים מקלים, גלגולי שלג, גלגול נוצות, מה כל כך קשה. הלך הביתה, עלה עם הכרית לגג, שתוק, מה אתה עושה שוגע? שקט! פאף, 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 נפתח, ברוח כל הנוצות התחילו להתעופף, עפים הנוצות. איזה תיקון קל, ברוך השם, עשיתי את התיקון. עזר לרב, אומר לו הרב, סיימתי את התיקון. אמר לו, רגע, לא נגמר התיקון. מה עכשיו? עכשיו לך תאסוף את כל הנוצות חזרה. אתה יודע מה זה כל נוצה, יש שם מיליונים, זה אחד שם, איפה? אמר לו הרב, אז איך אתה רוצה לתקן לשון הרע על כולם? אתה יודע כמה אנשים אתה דיברת? אתה יודע כמה לשון שלך עבר מאדם לאדם? אתה רוצה ברגע אחד לתקן הכל? הלו, אתה בבעיה לדעת. רבותיי, מי שרוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, מי שרוצה להשיג תורה, מי שרוצה לקנות עולם הזה ועולם הבא, בואו ננחל לנו ולבננו שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. פרק יש נוחלים, להנחילו אהבי, יש שי עולמות לכל אחד ואחד. איך? תתאמץ. אל תוותר לעצמך. דע לך, כל ויתור שאתה תוותר לעצמך, מחר אתה תבכה על מה שוויתרת לעצמך. אם אתה היום תוותר לעצמך בשמיים שתראה שוויתרת מה הפסדת, אתה לא תסלח לעצמך. אתה תקווה מהחופה של החבר שלך שהייתה צריכה להיות שלך, כי לקחו את החלק שלך ונתנו לו, וזה יהיה כואב מאוד. שזה תראו הבן איש חי, על מה שאמרנו כרגע, שזכה צדיק ונותן חלקו וחלק חברו, אומר הבן איש חי, תראו, הוא כותב את זה. אומר, על הצדיקים, אנחנו לא בתפילה 18, ועל החסידים, ועל שירית המחה בישראל, ועל זקניהם, ועל פלטת בית סופרים, ועל גרי הצדק, ועל לימוד הרחמך, תן שכר טוב וכל הבוטחים בשבחה באמת, ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש. מסביר הבן איש חי, מה זה שים חלקנו עמהם? שים אותי בחלק עם הצדיקים, וממילא לעולם לא נבוש. למה? כי הצדיקים הגדולים לא מוכנים לקחת חלק של מישהו אחר. אז שעשה טובה ריבונו של עולם, אם לוקחים את החלק של דמי צדיק גדול, שיגיד לא, ריבונו של עולם, תרחם עליו, תן לו את זה בחזרה. אז תעשה לי טובה, שים חלקנו עם מים. כך כותב בן איש חי, זה לא אני אומר. זה תקול בן איש חי. ולעולם לא נבוש, ממילא לעולם לא נבוש. למה? כי בך פתחנו. אז כל אחד ידע, יש מציאות שאתה הולך להפסיד, חלילה. למה? למה להפסיד? וזה נצח, זה לא הפסדת פה איזה סכום, כסף, ובסוף במילא מתים והכל נשאר פה. אתה יכול להרוויח, ואין שום סיבה שלא תרוויח את מה שמגיע לך, כי זה שלך. תן חלקנו בתורתך, חלק שלנו, כל אחד חלקו שלו. ולכן רבותיי, ודאי שכל אחד ואחד מכאן צריך לדעת, לחיות בהרמוניה, באהבה ואחווה, שלום ורעות. לא, לקנא אחד בשני. לא שנאה, קינה ותחרות, כל החורבן הזה, כל העניין של כללות ישראל, כמקיש אחד בלב אחד, זה השלמות שלנו. אתם יודעים, שמעתי גם את הרב בידרמן סיפר, הוא אומר, היה איזה הרב ורטיימר, עליו השלום, הוא היה מקובל גדול, צדיק, חסידה קדישה ופרישה. בא אליו המלך ושאל אותו, תגיד לי, אני רוצה שתגיד לי, למה היהודים כל כך סובלים? למה אתם מגלו כל כך הרבה זמן ואתם לא מגלים? אמרו, ידע לך כבוד המלך, אני אגיד לך את האמת, זה רק בגלל דבר אחד, שיש בינינו שנאה ותחרות. אני לא מקבל את התשובה הזאת, אז בא בלי את המוח. יש לך זמן שבוע לתת לי תשובה טובה, ואם לא, אני מגרש את כל היהודים מבינה. ריבונו של עולם, איפה בא לי הקרצייה הזה עכשיו, מה חי עצמו? מה עושים? הלך לישון, באו לו בחלום הלילה. אמרו לו שלא תתחרט על מה שענית, ענית לו טוב, ואל תחזור בך, ואל תדאג, יהיה בסדר. זה קם בבוקר, השתבע שבו, ענו לו מן השמיים, למחרת. באותו יום שהלילה שחלם, למחרת, המלך הולך לצייד. אתם יודעים, צייד, המלך הולך עם זה, פתאום הם מתפרסים, זה הולך לשם, זה לשם, והמלך נשאר לבד. הלך, רדף אחרי איזה צבי, רדף אחרי צביקה, רדף, פתאום השרים חפשים את המלך, רואים שהוא עלינו, אמרו, כנראה הוא חזר לארמון. חזרו לארמון, אבל המלך איבד את דרכו. חושך לילה, ענן וערפל, הוא מגיע באמצע היער, שומע קולות של שאגות של אריות, נהמות של דובים, אימאלה, בוא הנה יאכלו אותו. מה הוא ישים את הכתר? אריה יגיד לו, בוא הנה אני מלך פה לפניך. מה אתה עושה פה? אתה חדרת לתחום שלי. בקיצור,
כל עוד נשמתו בו, הוא זרק את הכתר, את הכל התחיל לרוץ כל עוד נשמתו בו, לראות, הוא רואה משהו, הוא רואה אורות מרחוק. הוא מסתכל, הוא רואה שם איזה נהר, הוא נכנס לאיזה סירה, חוצה את הנהר לצד השני, ומתחיל ככה לחפש איזה בית, דופק בבתים, כל מישהו דופק, סוגרים את הדלת, לך מפה. קור אימים בחוץ, העצמות שלו כבר, הוא לא יכול יותר, קור אימים. קיצור, הוא רואה בית עם מזוזה, אמר פה יהודים, יהודים בטוח יעזרו לי. כן. בבקשה, תיכנס, בוא שב. נתן לו לאכול, נתן לו לשתות, הושיב אותו ליד התנור, בישלו איזה מעיל שמר, חימם את נפשו והוא. וואי, המלך התחיל ככה לחזור אל עצמו, והשתבח שמו, ואשתו של בעל הבית. מה אתה מביא אותו לפה? בטח זה גנב. מה יעשה לנו בלילה, גנוב לנו את כל הדברים, ואתה בבוקר, מה אתה מכניס כל אחד? תראה איך הוא נראה. המלך, תראה איך הוא נראה. מה יגידו, אני המלך, הוא צחק עליו. תראה איך הוא נראה, אמר לה, תדאגי שזה לא יקרה כלום, אני פה, אני לא ישן ללילה, אני אשמור עליו. קיצור, באמת, רבותיי, הגיע הבוקר, אמר לו, תגיד לי, איפה יש פה איזה מקום אני יכול להגיע לוינה? וינה? איפה יש פה עגלה? אומר לו, אני, זה העבודה שלי, אני. אמר לו, כמה אתה לוקח על זה? אמר לו, איזה 4 מטבעות שהיו שם בזמנו. אמר לו, טוב, בוא קח אותי, אשתו. שלא תיקח אותו, הוא יגנוב לך את הכסף, הוא יערוק אותך באמצע הדרך, תיזהר ממנו. אמר לו, תשמע, אני מוכן שתיקח אותי בתנאי אחד, תביא לי את השמיחה. הנה, הוא יגנוב לך גם את השמיחה! אמר לה, שתקי כבר, ידלה, רציד אגי, אני לא פרייר, יש לי סכין, יש לי זה, אין לו כלום. קיצור, הם הולכים רבותיי, מגיעים לוינה, אמר לו, כנס לכיוון הארמון. אמרו, נתפסו, תשמרו לי את העצמות. כנס, אמרתי, חטפיים, הכל בסדר. נכנס, פתאום איך שהוא מגיע לכיוון הארמון, המלך מזנק, ונכנס לתוך זה. וואי, אשתי צדקה, לא שילם. גנב לי את השמיכה ולכתי לא עמדתי צוג גם יארגו אותי עכשיו הוא מפחד לסוס, הוא קיפל ברכיים, הסוסים עומדים והוא עומד פתאום מישהו ניגש אליו המלך קורא לך עליי, זהו עכשיו בטח ישברו לי את העצמות איך יעשתי להיכנס פה עם עגלה כזו מרופטת, ביזיתי את המלכות איי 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 הוא נכנס המלך יושב עם הכתר על כסא המלכות שלום עליכם שלום עליכם אדוני המלך אתה מכיר אותי? אני לא מכיר מלכים, אדוני המלך, אני בקושי מכיר אסטלטורים, אני לא מכיר כלום. תסתכל עליי טוב. אתה לא מכיר מה לא, אבל אני מכיר אותך. איפה? אני אף פעם לא הייתי פה. אמרו לו, אני מכיר אותך, אני יודע איך הבית שלך נראה, אני יודע איך אשתך צועקת עליך, אני יודע הכל. מאיפה אתה יודע? אמרו לו, אני הייתי אצלך אתמול בלילה. אתה היית אצלי? אמרו לו, כן. נתת לי לאכול. אני לא מאמין, המלך היה אצלי. אמר לו, תקשיב טוב, אתה הצלת את החיים שלי. עכשיו תראה, מה שאתה מבקש אתה מקבל. אני נותן לך עיר שלמה, זה שווה מיליארדים. אתה רוצה עיר שלמה? עיר שלמה. כך. אתה רוצה זה, אתה רוצה זה. מה, קצת, אתה בירה במלאו. הוא אומר לו, חושב, אדוני המלך יגיד לך את האמת. יש לי בקשה אחת אם אתה יכול לעזור לי. בוא לומר, אתה רואה את העבודה שלי, אני עגלון. יש איזה אחד חוצפן, התחיל עכשיו להיות לי קונקורנט, והוא מפריע לי, אם תוכל לאסור עליו להיות עגלון. איזה מטומטם זה, אני רוצה לתת לו מיליארדים, אפשר לשבת בבית שלו כמו איזה שייח, אני יודע מה, מיליארדים. אמר עכשיו הרב הרטיימר צדק, היהודים לא נגלים בגלל הקנאה והשנאה שלהם, תסתכל מה הוא עושה. תראה איזה טמבל, מה אני רוצה לתת לו, על מה הוא מדבר איתי, משוגע לגמרי. תקשיבו טוב רבותיי, אדם לפעמים מאבד את השכל שלו, הוא לא חושב. העיקר הוא התנקם, העיקר הוא טיפש, מה אתה? לפעמים אני אומר לכם, אני יושב עם אנשים, אישה מגיעה אליי, בוכייה, מסכנים, באמת, אנשים מסכנים. בעלי ככה, בעלי ככה, טוב, גברת, תורידי את הראש. כן, כבוד רב, אתה יודע, אבל אני מאוד פגועה, ומה עם האגו? נו, באמת, אני מבין אותך, אבל באמת, להשקיע את כל החיים שלך, להיות מסכנה בלי... באמת קשה, באמת נורא והיום, זה פשוט נורא, זה דברים שחבל, חבל. כל אחד ואחת מאיתנו, רבותיי, כל אחד מאיתנו ידע שקיבלנו תורה, נהיינו מורמים מעם, יותר גבוהים מהקרקע. הקרקע למטה ואני למעלה. אני לא בגובה הקרקע, אני לא חומרי, אני עולה מעל החומר. אני נותן לנשמה הגדולה שבי להשתלט על החומר, בוודאי אז אני אצליח. יהי רצון שבאמת נזכה לקבל תורה בשלמות, באהבה, בחיבה. באהבה לתורה, אהבה למקום ואהבה לאחד לשני, אהבת ישראל. אהבת השם, אהבת ישראל,
והאהבה של ארץ ישראל, אהבת התורה, כל זה שלמות אחת. ישראל הוא ראית בקודש הבריך הוא חד הוא. זכה בגאולה שלמה, שמע כל שופרו של משיח, וקרוב בימינו, אמן ואמן, אנחנו נזכור ונמצוא. מי פותח היום? פתיחת היכל? ספר מלאכת יוסף, רבותיי, מדבר גם על אלה היושבים כאן, שעדיין היצר הרע חיטט בליבם, ואמר עליהם, אתה לא צריך את זה, זה לא בשבילך, אתה לא תבין, יש ספרים, לא חסר ספרים. אני פונה לכולם, וגם דרך האינטרנט, מי שרואה אותי. רבותיי, אני אומר לכם, תביאו את הברכה הזאת אליכם הביתה. ספר נפלא ביותר, שיכול להקנות לכם ממש ידע רחב, נרחב, אמיתי, עם בסיס, עם כללים, עם איורים שמסבירים לך כל דבר, דיבור על אופניו, וכל פעם ככה נותן לך תמונה. תראו איזה תמונה, תסתכלו. רק לראות את התמונה הזאת, זה עושה לך חשק לשבת, ללמוד, לא לזוז מהספר. לראות את מרן. פעם כל דבר כזה, ולא תחשבו רבותיי, זה אי אפשר, אנחנו לא יכולים לשים ככה את התמונה. שואלים כסף על תמונות כאלה, אם לא תובעים אותך, זה שזה זכויות יוצרים. זה הכל פה, הוא מושקע, באמת השקיעו פה את הלב ואת הנשמה. באמת לעשות את זה הכי יפה, גם חיצונית, גם פנימית, גם תראו את הדפים, זה לא דפים רגילים. גם הדפים, גם הציורים, הכל בכל מכל כל ממש מושקע ונפלא. אבל בעיקר בתוכן, רבותיי, זה העיקר. התוכן שיש פה הלכות ממש מסודרות על סדר המלכות בצורה נפלאה ביותר, ושכל אחד יביא את הברכה הזאת לביתו ויכול לזכות בזה את האחרים גם כן, ולשים בבתי כנסת, כמו שאמרנו, מעלה גדולה ועצומה.